טוב, זה סרטון רביעי על אותה השפעה שפועלי הניקיון או הקבלן או אני לא יודעת איך הם עובדים שם של חברת נתיבי ישראל שחרית על ניקיון כביש 7212. ואז עכשיו, אחרי שפעמיים דיווחתי והם אתמול עוד סוף סוף הגיעו ואמרו שלא ראו, אז הנה שמתי להם כאן שלט, נראה אם זה יעזור להם. הנה ההשפעה שהם לא ראו אתמול שקיבלתי מסרון, אז צריך להיות ממש עבר, והודעתי שזה מפרץ החנייה השני, מפרץ החנייה הראשון, שמגיעים מהצומת העלייה גבעת נשר, רואים את זה שם? ממש לא בעיה. כשלאנשים אכפת, אז הם רואים. כשאנשים לא רוצים לנקות, אולי, אז הם לא רואים. רוצים לראות? תראו. לא רוצים לראות? לא תראו. אז הנה השלט. הנה הוא כאן. ועוד אמרתי שזה מתחת לשלט הגדול שזהירות אבנים מדרדרות. אז אלוהים, כמה קשה למצוא את הדבר. אז עכשיו נראה אם זה יעזור. אם לא, זה יישאר ככה.